יאללה. 9? 8, 5 ו-9 אצלי. עוד חצי דקה, עוד חצי דקה, אין לי סבלנות. זה פרק ש... וואי, צריך להתחיל אותו כבר. אתה עושה לנו גלגלץ וגלץ ביחד, נחכה לעוד של החדשות. טוב. 10, 9, בוקר טוב. יאללה, השעה 9, בוקר טוב לכולם. אז הנה אנחנו, אני ככה במצב שאני לא יכול לשתף מסך, אבל אני מקווה שתרזיקו תנ"ך ביד. היום באמת באמת צריך להסתכל במקביל גם על דברי הימים וגם על ספר שמואל, ויש פה עסק רציני, מכיוון שמצד אחד הפרקים האלה לגמרי לגמרי זהים, ומצד שני, כמו שאתם יודעים תמיד, כשיש לנו פרקים זהים, השוני בין הפרקים מלמד המון. אז אנחנו נמצאים בסיפור הגדול, צריך לומר, סיפור מאוד מאוד גדול, של הרגע שבו דוד המלך מחליט לעשות מפקד על כל ארץ ישראל, על כל תושבי שבטי ישראל. הוא עושה את המפקד, צריך לומר, למורת רוחו של יואב בן צרויה, כמובן למורת רוחה של התורה כולה, שעוד מעט נדבר על זה, וצריך לומר גם, באופן מאוד מאוד ברור, הוא מוסט על ידי משהו. עוד מעט נדבר על המשהו הזה שמסיט אותו, מה היה הסיבה של המפקד, ואז מגיע אליו גד החוזה, גד החוזה שפתאום מגיע לכאן, ואומר לו את הסיפור ההזוי של תבחר עונש. תבחר עונש, יש לך 3 אופציות, זה כמו הסיפור של 3 מתנות, אבל בדיוק הפוך, תבחר עונש 1 מתוך 3. ודוד בוחר את העונש האחד, ובא המגפה על ישראל 3 ימים, ואז תוך כדי המגפה מגיע איזה סיפור ממש לגמרי לגמרי פנטסטי, על מלאך שעומד עם חרב שלופה לירושלים, ודוד עומד ורואה את הדבר הזה ומתפלל ומתחנן שלא להחריב את ירושלים, ואז הוא מסיים את הסיפור הזה בקניית גורן הרבנה היבוסי, אצלנו בפרק זה אורנן היבוסי, והמגפה נעצרה וירושלים ניצלה. תראו, רק להגיד על מה מדבר הפרק לוקח כבר כמעט את כל הזמן. עכשיו, זה הסיפור. אני אגיד דבר ראשון, בספר שמואל, כשאתם, אם אתם מחזיקים, אני מקווה שאתם מחזיקים עכשיו היום, במיוחד היום שאני לא הולך לשתף מסך, בסדר? אני, לכל מי שלא היה כאן בפתיחה, היום אני לא משתף מסך, אני מדבר מהזום ומהטלפון הנייד שלי, אז אני מבקש מאוד מאוד ממי שיכול לפתוח את הספר, לפתוח את התנ"ך, ואנחנו נחזיק ביחד גם את ספר שמואל ב', וגם את ספר דברי הימים, א' פרק כ"א, הפרק של היום, ורק תשימו לב בבקשה, הפרקים האחרונים של ספר שמואל ב', ואתם יודעים שהחלוקה בין שמואל א' לשמואל ב', היא חלוקה שערורייתית, מה אני אגיד, היא לא חלוקה אמיתית, אז סוף ספר שמואל נמצא בקובץ של פרקים, שצריך לקרוא להם הנספחים לספר שמואל. שהרי ספר שמואל נגמר כמעט במותו של דוד, אפשר להגיד באופן מאוד מאוד שרירותי, ששמואל א' שייך לשאול ושמואל ב' שייך לדוד, ומהבחינה הזאת אנחנו נמצאים בסוף ספר שמואל ב', שלכאורה היה צריך לומר, זה הסוף של, הסוף הקדנציה של דוד. נכון? כך היה ראוי לומר, כך צריך לומר, שאנחנו נמצאים בסוף הקדנציה של דוד המלך, וזה אומר לזקנתו, זה אומר שאנחנו נמצאים ממש ממש בסוף, וואי, תודה לעדי שעושה לנו את שיתוף המסך, זה סוף שמואל, בסדר? אבל תשימו לב שאנחנו מדברים פה על פרק שמתחיל ביוסף השם, עכשיו עיניים שלכם נעוצות בפסוק א' של פרק כ"ד בספר שמואל, בסדר? פרק כ"ד בשמואל ב', שזה בעצם סוגר לנו את ספר שמואל ב', וזה מתחיל במילים ככה, ויוסף אף אדוני לחרות בישראל, ויסת את דוד בהם לאמור, לך מנה את ישראל ואת יהודה. ככה מופיע הפסוק בספר שמואל ב'. עכשיו, זה פסוק מזעזע, שאומר
שהשם הסית את דוד, כלומר, כל העניין הזה של המפקד שהולך דוד לעשות, זה הסתה שמסית השם את דוד. לפי הכרונולוגיה של ספר שמואל ב', הייתם אומרים שהמפקד שדוד עושה בירושלים, זה בסוף הקדנציה שלו, זה ממש אחרי 33 שנות מלכות בירושלים. אבל, אם אנחנו נפתח לרגע את ספר דברי הימים עדי, את דברי הימים הפרק שלנו, תודה, תראו מה כתוב במקום ויסת את השם את דוד, ויעמוד שטן על ישראל, ויסת את דוד. זאת אומרת, במקום שהשם יסית את דוד, כתוב לנו שהשטן מסית את דוד. תנו לי להגיד משפט אחד על ההבדל בין ספר שמואל לספר ספר דברי הימים, רק על הפסוק הזה, עוד לפני שאנחנו צוללים פנימה. צריך לומר שבספרי התנ"ך הראשונים, זאת אומרת ימי הבית הראשון, אין לנו בכלל שטן. מה אתם אומרים על הדבר הזה? אתם תגידו לי רגע, אבל אצל בלעם יש את הרגע הזה שאומר שהמלאך עומד לסתנו בדרך, נכון? יש לנו את הפועל, בספרי המקרא של בית ראשון, יש לנו את הפועל של להסית, שהשטן הוא לא פרסונה, הוא לא איזשהו ישות, אלא זה פועל שפועלים בעולם. זה נקרא להסתין בדרך, להסתינו בדרך. אבל בספרות הבית השני, בגלל אלף סיבות שקשורות גם לתיאולוגיה, אנחנו עוברים אל סוג של פרסונה שנקראת השטן. ובכל מקום שאנחנו רוצים להגיד שיש איזה כוח של שלילה בעולם, כוח של הריסה או חורבן בעולם, אנחנו נשייך את זה בספרות הבית השני לשטן. וכאן אתם מבינים כמה קצרה הדרך לבוא ולדבר על כוחות שפועלים בעולם, כוחות הטוב וכוחות הרע. יש יגידו שההמצאה הזאת של הטוב והרע כשתי ישויות, נולדו בעצם כבר בתרבות הפרסית, התרבות הפרסית שאנחנו עולים, נכון? כולנו עולי בבל, עולי עיראק ופרס, אנחנו עולי מסופוטמיה, והבית השני יושב עמוק עמוק על התרבות הזאת של הדואליזם, של יש לנו שתי ישויות ולא ישות אחת. אבל כולכם יודעים שהמסורת היהודית העמוקה אומרת השם אחד ושמו אחד, וישעיהו הנביא יגיד לנו, נכון? יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. כלומר, הטוב והרע, השלום והמלחמה, הכל מעט השם. ולכן בספר שמואל אתם רואים את העניין הזה של השם מסית את דוד, ובספר דברי הימים, במקום שזה יהיה השם שמסית את דוד, יש לכם את השטן שמסית את דוד. אז זה דבר ראשון. דבר שני, האם אני יכול להגיד מתי קורה הסיפור הזה, שדוד מחליט לפקוד את העם, למנות אותו, לעשות את החטא הזה, מתי הוא מוסט לעשות את הדבר הזה שנקרא מפקד, ואז נשאל גם למה דוד עושה את הדבר הזה. והתשובה נורא נורא פשוטה. הגיבור שמופיע גם בספר שמואל וגם בספר דברי הימים, בתור מי שמביא לדוד את הדבר האלוהים על החטא שהוא עשה, הוא גד החוזה. גד החוזה, או שתקראו גד הנביא, הנביא הזה הוא נביא מאוד מאוד מדויק מבחינת הקדנציה שלו. בסדר? כשאנחנו מדברים על גד, אנחנו מדברים על קדנציה של איש שפועל בתקופה שדוד בורח מעת שאול, ומסיים את הקדנציה שלו כשנתן הנביא נכנס לזירה. זאת אומרת, אני יכול להגיד בגבולות גד החוזה, אני יכול להגיד שהוא מתחיל מבריחתו של דוד בימי שאול, עובר עם דוד את הימים של מלכות חברון, ומגיע עד לירושלים. מהבחינה הזאת אני יודע למקם את הפרק שלנו, כשהפרק שלנו הוא לפני כל שנות מלכות דוד בירושלים, או לא לפני כל השנים, אבל בוודאי לפני חלק מהשנים. מה אני רוצה לומר? אני רוצה לומר שהפרקים האחרונים של ספר שמואל ב' הם נספחים שהם לא כרונולוגיים. יש שם סיפור על הוקעת בני שאול כשפגעו בגבעונים. זה לא קשור לסוף ימי דוד, זה קשור ממש ממש לתחילת ימי דוד. וגם הפרק שלנו, של המפקד והמגפה שבאה בעקבותה וגורן הרבנה היבוסי, גם הפרק הזה
שלום, ברוך שובך. וואי וואי, סליחה, סליחה, תנאי השטח, אבל אנחנו ממש, זה השטן, זה הכל השטן. אמור, לא מתעסקים עם השטן. לא, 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 שלא יפגע בנו השטן, תגידו תפילה עליי. בקיצור, יאללה, בואו נמהר, בואו נמהר. אנחנו בעצם, מה שביקשתי להגיד, שאנחנו עסוקים בתקופה שדוד בעצם כבר כבש את היבוסי. ודוד הגיע לנקודת גובה שהוא מנצח את הפלישתים. כבר אפשר להגיד, הניח לו השם מכל אויביו שמסביב. הוא עוד לא יצא למלחמות של עבר הירדן, הוא לא יצא למלחמות המזרח, אבל דוד באיזה נקודת גובה. ואז מגיע הרגע שזה מתחיל לבלבל אותו. מה קורה לאדם שמתחיל להתנסה, למלוך, מרגיש שהוא מנצח במלחמות, מרגיש שמסביב ככה הוא חזק והוא גיבור וכו' וכו' וכו'. אנחנו מכירים את זה, זה עולה לו לראש. ומה שדוד רוצה לעשות זה דבר מאוד נורמלי, זה מאוד מאוד ברור שמפקד או מנהיג חדש, שעד עכשיו היה מנהיג של חברון, ועכשיו הוא מנהיג של כל שבטי ישראל, הוא אומר ליואב בן צרויה, לך תמנה את העם, לך תספור אותם, לך תסתובב בכל הארץ, אני רואה. רוצה לדעת, ואומרת, לא עושים דברים כאלה, לא סופרים את העם, אתם זוכרים את הפסוקים מספר שמות, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם, ונתנו איש כופר נפשו, ולא לא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. מה הבעיה? מה הבעיה שהתורה כל כך מתנגדת לרעיון הזה, של ללכת ולפקוד את העם, ללכת לספור אותם? למה התורה כל כך כל כך משתדלת להימנע ואומרת, לא, יהיה נגף, יהיה נגף אם אתם תפקדו את העם? מה זה נקרא לפקוד את העם? אני אומר את זה בקיצור, כי הפרק שלנו כל כך מלא וארוך. להבנתי, הסיפור של מפקד עם, זה בעצם להפוך את האנשים לאינסטרומנטליים. במקום לראות בן אדם, במקום להגיד אתה צלם אלוהים ואתה אדם שלם, עולם שלם, כל אדם הוא עולם שלם, ברגע שאני מתחיל לספור אתכם, אני הופך אתכם להיות בעצם לחפץ. אני הופך אתכם להיות לפקודים שלי, לא במובן הזה של בני אדם שאני נושא באחריות שלהם, אלא אתם בעצם משמשים כלים עבורי. וזה דבר מבהיל, זה דבר מבהיל כשאתם חושבים על הדבר הזה, שאדם הופך להיות לאינסטרומנט. הסיפור הזה של מפקד, שאני בא וסופר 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 בני אדם, זה מסוכן. לכן על פי המסורת היהודית לא סופרים בני אדם. אם אני רוצה לספור אנשים, אני אומר את הפסוק, הושיע את עמך וברך את נחלתך וראם ונשא מד העולם, הגעתי למספר 10. לא אומרים 1, 2, 3, 4, לא סופרים, בן אדם הוא לא מספר, בן אדם הוא אישיות, בן אדם הוא צלם אלוהים, בן אדם הוא אדם עולם שלם. זה הסיפור של המפקד, וכשדוד הולך לספור את העם, הוא חוטא חטא מאוד מאוד גדול. הוא חוטא חטא גדול שהוא הופך להיות למין מנהיג גדול, שמסתכל על העם וחושב שכולם שלו. הוא חושב שהם עובדים אצלו במקום שהוא יאגיד ויבין לעומק, שהוא עובד אצלם. זה הסיפור של המפקד. ואתם רואים בפרק איך שדוד יואב משתדל לחזלש את זה. זה פעם ראשונה בתולדות התנ״ך שאתם שומעים את יואב אומר, למה לך? למה לך? יש פה פסוק נפלא נפלא שאומר יואב לדוד, אם ייתן לך השם קיים, כהנה וכהנה, כהנה וכהנה, הוא אומר, עזוב, למה אתה צריך את זה? אתה לא צריך את הדבר הזה. אני אתן לך כל האנשים, הוא אומר, ויאמר יואב, יוסף השם על עמו, קיים 100 פעמים, הלו אדוני המלך, תעזוב, אתה, כמה שאתה רוצה, אתה לא צריך לספור אותם, אבל דבר המלך חזק על יואב, יואב לא מסרב פקודה, ויצא יואב, ועכשיו יש לנו את המפקד, והמפקד הזה לוקח הרבה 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 זמן, אם אתם מסתכלים על כמה ימים זה לוקח המפקד, בספר שמואל זה מופיע לנו בצורה עוד יותר ברורה, הוא יוצא למפקד הזה למשך 9 חודשים ו-20 יום. 9 חודשים ו-20 יום זה מפקד ארוך מאוד, ובסוף דוד מצטער. יש לנו תוצאה, יש לנו תוצאה, לא משנה כרגע התוצאה.
בסדר, תסתכלו רק על התוצאה, שזה דבר מעניין, אתם רואים את הפסוק שיואב נותן את המספר, כל ישראל נותנים לנו 1,000 ו-100,000 איש, שולף חרב, ויהודה 470,000. את יהודה לא סופרים יחד עם שבטי ישראל. אתם יודעים, זה כל כך עמוק. כבר כאן, עוד לפני ימי רחבם וירובם, אומרים היהודים, אנחנו לא חלק מהישראלים. סופרים אותנו לבד. יהודה זה עם נפרד. וזה סיפור עמוק, לא נדבר עליו עכשיו. את לוי ובנימין לא פקד בתוכם, בסדר? אנחנו לא נדבר גם על הפסוק הזה. אבל עכשיו, הירה בעיני האלוהים על הדבר הזה, ויח את ישראל. אתם רואים את הפסוק הזה? אבל בספר שמואל הפסוק הזה מופיע אחרת. כשאתם מסתכלים אחרי המפקד, נגמר המפקד, ויח לב דוד אותו. זאת אומרת, פתאום בספר שמואל אומרים, דוד, וואי, אני חטאתי. דוד מבין רק אחרי המפקד. הוא מבין שזה היה דבר יהיר, דבר מיותר. נסכלתי מאוד, אומר דוד. ואז מגיע הרגע של נתן של גד החוזה. וגד החוזה אומר את הדבר המזעזע שאומר, תבחר אחד מתוך שלוש. ואני, בגלל קוצר הזמן, אני נורא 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 מקצר. השלוש אופציות הן נורא משעשעות, כן, זה עצוב כמובן, אבל הן משעשעות שאתה צריך להגיד את מה, כל אחד שואל את עצמו, מה אני הייתי בוחר? מה אני הייתי בוחר? אז מה שלוש האופציות שמציע גד? הנה אנחנו כאן בפרק. אם שלוש שנים רעב, ואם שלושה חודשים נספם בני צריך, וחרב אויביך, בסדר? ואם שלושה ימים של חרב השם ודבר בארץ, ומלאך השם משחית בכל גבול ישראל. אז מה אתם אומרים? שלוש שנים רעב, או שלושה חודשים שאתה רץ, בורח מפני צריך שרודפים אחריך בחרב, או שלושה ימים בחרב של השם ודבר בארץ. מה עונה דוד? מה עונה דוד? ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד. אפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו מאוד וביד אדם אל יפול. אם אתם תשוו את הפסוק הזה ויאמר דוד אל גד לפסוק בספר שמואל, אתם תראו הבדל קליל קליל קליל. ויאמר דוד אל גד, אתם תסתכלו על הפסוק בשמואל ב', אתם רואים, תודה לידי, בסדר? ומה אומר דוד? צר לי מאוד, נפלנה ביד אדוני כי רבים רחמיו וביד אדם אל אפולה. שימו לב מה קרה פה. בספר שמואל אומר דוד נפלנה, הוא מכליל את עצמו יחד עם כלל ישראל. כולנו ניפול ביד השם, כי רבים רחמיו, אבל ביד אדם אל אפולה הוא מדבר על עצמו. למה הוא אומר את זה כך? כי בואו נחזור לשלוש האופציות. שבע שנים רעב זה כלל ישראל, נכון? שבע שנים מגפה לכלל ישראל. אחר כך שלושה חודשים שהוא נס מפני הצרים שלו, זה רודפים אותו, רק אותו רודפים, שלושה חודשים, לא מעניין, הרודפים לא יארגו את ישראל, הם יארגו את דוד, ואז שלושה ימים דבר לכל ישראל. אז כשדוד אומר, נפלנה ביד השם כי רבים רחמיו, הוא אומר, אנחנו נכלל כלל ישראל וניפול ביד השם, ולא ביד אדם אפול. זאת אומרת, עדיין דוד מפיל את כלל ישראל בגלל החטא שהוא עשה. זה חטא של דוד, כן, מיכאל, בדיוק מה שאתה אומר. דוד חוטא, ואלוהים מציע לו שלוש אופציות, כשאחת מהם זה תחטוף אתה לבד, ודוד עדיין מפיל את כלל ישראל יחד איתו, נפלנה ביד השם, כי רבים רחמיו. הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא, יש סיכוי עוד לקבל רחמים, אבל ביד אדם לא יהיו רחמים. עכשיו, זה מזעזע, בסדר, כשדוד עדיין בוחר שכולם ימותו, או כולם בסכנה, והוא לא ייפול ביד אדם. עכשיו, איך אני יודע אם דוד בחר באופציה הראשונה או השלישית? נכון? יש לנו כרגע יצאו משלוש, נשארו שניים. נכון? דגד הציע לו שלוש אופציות, ומהשלוש נשארו שניים. למה? כי את החרב שירדוף אחריו, דוד ביקש שלו. אז מה נשאר לי? או שבע שנים רעב בארץ, או שלושה ימי דבר. ואומר דוד, נפלנה ביד השם, כי רבים רחמיו וביד אדם על אפולה, והתשובה היא, ויתן השם דבר. ואני שואל אתכם, איך הקדוש ברוך הוא ידע, שמבין שתי האופציות, שבע שנות רעב או שלושה ימי דבר, איך הקדוש ברוך הוא דוד, מהתשובה של דוד, שאמר, נפלנה ביד השם כי רבים רחמיו, איך הקדוש ברוך הוא ידע שזה דבר ולא השבע שנות רעב? התשובה היא נורא נורא מעניינת. אם אתם תסתכלו בספר שמות במכות מצרים, עדי אל תפתח
דחי כי אין לנו זמן. אם אתם תסתכלו בסיפור המכות של מצרים בספר שמות, אתם תראו שרק פעם אחת בכל 10 המכות נאמר המילה הזאת יד השם. יד השם. הנה יד השם הויה במקנך. יד השם נאמרה אך ורק במכת הדבר. בשום מקום פעם נאמר אצבע אלוהים, נאמר חמת אפה של כל מיני דברים, אבל הביטוי יד השם נאמרה אך ורק במכת הדבר. ולכן כשכתוב פה ניפלנה ביד השם, כי רבים רחמיו, אומרת הנביא אומר, ביתן השם דבר, דבר בגלל שזה מה שהוא ביקש, 3 ימי דבר. ואז מתים, זה סיפור כל כך מזעזע, 70,000 איש, בגלל שדוד אמר ניפלנה ביד השם. ואז תראו מה קורה, אנחנו בדברי הימים עכשיו, תסתכלו פסוק הבא. וישלח האלוהים מלאך לירושלים להשחיתה. וכהשחיתה, וכהשחית ראה אדוני וינחם על הרעה, ויאמר למלאך המשחית, רב אתה הרף ידיך, ומלאך אדוני עומד עם גורן אורנן היבוסי. אנחנו נמצאים פה בסיפור מטורף, שיש פה מעל ירושלים, מעל מקום הר הבית, מעל גורן הרבלה היבוסי, יש דמות של מלאך משחית. מלאך משחית ידו על ירושלים, ואם אתם מסתכלים על הפסוק הבא, אתם רואים שאנחנו מתקדמים פה אל מראה שלא מופיע בספר שמואל, אלא אך ורק בדברי הימים. אך ורק בדברי הימים. וישא דוד את עיניו, וירא את מלאך אדוני עומד בין הארץ ובין השמיים, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. זאת תמונה מזעזעת. אם אתם זוכרים את ההגדה של פסח, בהגדה של פסח אנחנו אומרים, על היד החזקה זה הדבר, כמו שנאמר, חרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים, שזה פרשנות מרהיבה של מסדר ההגדה של פסח. מה הוא בעצם אומר? כשהקדוש ברוך הוא מניף ידו על ירושלים, אז זה דבר, לשם מה הוא מניף ידו? הוא מניף ידו כדי לאיים, לסכן, להגיד, אני יכול להחריב את ירושלים. מה זה ירושלים של דוד? ירושלים שג'אסט בורן, רק נולדה ירושלים, זה הרגע הראשון של ירושלים. ודוד כבר ברגע הראשון מכניס את ירושלים לסביבת סיכון גבוה, בגלל מה? בגלל שהוא לא מבין את המושג הזה של להיות משרת, והוא חשב שהוא אדון. זה שהוא מפקד את, פוקד את העם, סופר אותם, הוא הופך את ירושלים לעיר שהיא חולין. וכשדוד הופך את ירושלים לעיר בירה של שלטון המלך שם, שלטון מלך בשר ודם, אז יש מלאך שחרבו שלופה על ידו נטויה לירושלים כדי להשמידה. ודוד בבת אחת מבין את הכל. בבת אחת מבין את הכל, הוא מבין שאין שום תעודת ביטוח לירושלים. דוד מבין שהוא בעצמו סיכן את כל מפעל חייו, את הניסיון להקים ריבונות של שבטי ישראל ולבנות את ירושלים כעיר הבירה. איזה סכנה. הוא הצליח כבר לנצח את היבוסי, והוא ניצח את כל אויביו מסביב, אבל הנה עכשיו מגפה, 70,000 נהרגים, והחרב שלופה נטויה על ירושלים. וזה הרגע שדוד מבין את הכל. ודוד מתחנן, אומר, זה אני חטאתי, הצון האלה מה עשו, אל נטי ידך, תהי ידך בי ובבית אבי ועמך, לא במגפה. ואז אנחנו מגיעים אל הרגע המדהים, שדוד קונה את גורן אורנן היבוסי, או לפי ספר שמואל, ערבנה היבוסי. אני אגיד מילה על הקנייה הזאת. כשמגיעים אל המקום המיוחד הזה, שממש בו ראה דוד את החרב הנטויה על ירושלים, דוד מבין שיש פה משהו. ודוד מגיע אל הגורן, משתחווה אפיים ארצה אל האיש, ואז מתחיל מסע ומתן. דוד אומר לאורנן, תנה לי את מקום הגורן ואבנה בו מזבח להשם בכסף מלא, כמו במערת המכפלה של אברהם. ואורנן אומר לדוד, מה פתאום, אדוני המלך תעשה הטוב בעיניך, כל הארץ שלך, הכל אני אתן לך. ודוד אומר, לא, כסף מלא, ודוד קונה את מקום גורן ערבנה היבוסי, בונה שם מזבח, מעלה שם עולות ושלמים,
והשם עונה לו באש מן השמיים על מזבח העולה. בעצם מה קורה כאן? מה קורה כאן? דוד מבין שהמקום צריך להיות מקום שהוא ללא בעלות של מלך. דוד מבין שהוא צריך לקנות את הגורן, ואז להפוך את המקום הזה למקום שהוא במקדש של שמיים. אין למלך בעלות על המקדש, כי המקדש מסמל יותר מכל דבר אחר. המקדש מסמל את מלכות השמיים ולא את מלכות הארץ. זה כל הסיפור. כשאתם שואלים למה מקדש, למה מקדש, למה מקום קודש, למה צריך את זה דווקא כשיש מלך. כשיש מלך בשר ודם חזק כמו דוד ואחר כך כמו שלמה, חייבים שיהיה מקום על פני האדמה, שבמקום הזה המלך אומר, של נעליך מעל רגליך. זאת אומרת, המלך מבין שהוא לא אדון, המלך מבין שהוא משרת. וגורן הרבנה היבוסי הופך להיות המקום שהוא תזכורת לנצח נצחים, לכל מלך שיהיה על פני האדמה, שאתה משרת של עם, אתה מלך לצד מלכות שמיים. המלכות של הקדוש ברוך הוא בארץ זה מלכות נצח, והמלך של בשר ודם הוא מלכות זמנית חולפת. וכשהמלך בשר ודם, דוד, שלמה, רחבה, כל מי שיבוא אחריו יזכור את זה, יזכור את זה שהוא משרת, הוא יזכה למלכות. וביום שמלך בשר ודם יתבלבל ויחשוב שהוא אדון הארץ, הוא יחשוב שהוא שולט על הכל, שכולם עובדים אצלו, ברגע הזה התזכורת תהיה חרב השלופה נטויה על ירושלים. וואי איזה פרק, תודה לכם שאתם איתנו. אני מזכיר לכם את כל מה שעוד מחכה לנו, יש לנו בשמונה בערב פרשת שבוע, ומחר קבלת שבת מיוחדת לחנוכה עם פסטיבל עין כרם, שווה לבוא בשעה 3 אחרי הצהריים מחר, ובשמונה בערב היום, ויהיה לנו בעזרת השם רק אור וטוב. חנוכה שמח, להתראות.